שלום לכולם, מה שלומכם ילדים? שמי כנרת דויץ' והיום אנחנו נלמד על מעגלים באומנות. איפה אנחנו פוגשים מעגלים באומנות? איפה אנחנו פוגשים מעגלים בחיי היומיום? זוכרים? קודם כל כשאנחנו מתעוררים בבוקר ומסתכלים למראה, אנחנו רואים את העיניים שלנו נפקחות. וכן, זה המעגל הראשון שאנחנו רואים את האישונים שלנו. המשקפיים שלי בערך מעגלים. טבעת, פירות, ירקות, כדור הארץ הענק שלנו, הראש היפה והמקסים שלכם, כן, כן, הוא אמנם הוא אליפטי, אבל זה גם סוג של מעגל. כדור הארץ מסתובב סביב הירח ושאר כוכבי הלכת, המון מעגלים פוגשים אותנו. מוכנים לראות איתי איך זה בא לידי ביטוי ביצירות אמנות? קדימה. אז היום נלמד על מושג מעגלים באמנות ובכלל, ונכיר כל מיני אמנים שיצרו מעגלים. נחשוב על מעגלי החיים, על מחזוריות, מעגלים בטבע ועל תנועות מעגליות. מכירים את השיר? מעגלים, מעגלים. חלקכם אפילו יכירו את השיר? אוגה, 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 במעגל נחוגה. אין ילד אחד שלא עשה את זה בגן. ואפילו היום, כשאתם משחקים עם האחים הקטנים, יזכירו לכם לעשות אוגה, אוגה, אוגה. אל תשכחו לקום כשאתם יושבים. נלמד מה הם מנדלות. מה זאת המילה הזאת? מנדלה. מאיזה שפה היא באה, ונבין איך האומנים מספרים לנו את הסיפורים דרך צורות המעגל. מוכנים? יאללה, צאו לדרך! לפני שאנחנו מתחילים, אני מבקשת מכם ילדים להביא עפרונות ודפים. או עיפרון, או עט, או כלי כתיבה אחר, עפרונות צבעוניים. למה? במצגת שלנו היום, בסרטון סליחה, יש לנו הרבה מאוד משימות. משימות חלקן מורכבות וחלקן לא. אני לא אעשה איתכם את כל המשימות, אני עשיתי רק משימה אחת שצילמתי ועשיתי אותה בבית. אז אני מבקשת, קחו לכם ברייק של דקה, תביאו בבקשה כלי כתיבה ודף, כדי שתכתבו את כל המשימות ובסוף תעשו אותם אחר כך. אוקיי? מוכנים? בינתיים, מי שהלך להביא שומע אותי? מצוין! כל הכבוד. בינתיים אנחנו נדבר על השבלול שבתמונה. שבי השבלול. גם המילה שבלול זו תנועה ספירלית. תסתכלו טוב טוב על הבית של השבלול. מה אתם רואים? ספירלה. ספירלה זה מעגל. תמיד שאני אומרת לתלמידים שלי, נסו להסביר לי מה זו מערבולת ומה כולם עושים? כך. אבל אנחנו צריכים להסביר, להשתמש בפה. אם אנחנו נתאר לבן אדם עיוור מערבולת ונעשה לו כך, הוא לא יראה. לכן, אנחנו מסתכלים על התנועה המעגלית של הספירלה, שהולכת ויוצרת סיבוב. אני אגלה לכם סוד. המרכז של השבלול, אתם רואים את הנקודה הזאת באמצע? יפה מאוד. זה המרכז החוזק שלו. אם בעל חיים ידרוך עליו, סביר להניח שבקצוות הקונכייה תישבר. אבל באמצע, כל החוזק מורגש שם. אוקיי? היא לא תישבר. אל תנסו את זה בבית! לא להביא שבלולים ולדרוך עליהם. אבל כן, הקונכייה מאוד מאוד חזקה. האומן הנפלא שלפנינו הוא אומן ישראלי שקוראים לו איתן קדמי. איתן קדמי לא תמיד היה אומן. הוא היה עובד בכל מיני עבודות אחרות. אבל אני אספר לכם סיפור. איתן קדמי יום אחד הגיע לבית של הבת שלו מפעילה. והביאה תקליטים ישנים צבועים לבן. מה זה תקליט? צודקים, סליחה, אני מתנצלת. אוקיי, תקליט. תקליט זה חומר עגול, אוקיי, שעשוי מוויניל, לא מפלסטיק, מאוד מאוד דומה. היו שמים אותו בפטיפון, כן, כן, פטיפון, תספרו להורים, תשאלו אותם מה זה פטיפון. זה מין משהו נחמד, כלי נחמד, שהיו מניחים עליו את התקליטים, שמים את המחט, ובעזרת הרמקול שומעים מוזיקה. לאבא שלו קראו גרמופון, ואז היה צריך לסובב ביד וליצור מוזיקה, אבל אנחנו לא בשיעור על מוזיקה, אנחנו בשיעור על אמנות. אז המפעילה חיכה תקליטים צבועים בלבן, ואיתן קדמי התחיל לצייר באופן אינטואיטיבי, מהאינטואיציה, ממה שהוא מרגיש, מהראש שלו, התחיל לצייר כל מיני מעגלים וספירלות ומצא שזה מרגיע אותו. ויום אחד עבר איזשהו משבר, משבר לא פשוט, הוא מצא את הנחמה שלו דרך המנדלה. מנדלה מעגלה, תכף אנחנו ניגע במה זה. ואז הוא החליט שזה מקומו בעולם, ליצור מנדלות לנשמה ולכולם. אז תודה לך איתן קדמי שהבאת לנו את המנדלות היפות שלך לעולם. מנדלה היא מעגל מקודש. בשפה ההודית העתיקה,
סן קריסטי, אוקיי? תזכרו את זה, סן קריסטי. מעגלה בעברית. זה מעגל, זה ציור מעגלי שמסמל את היקום. רואים כמה מעגלים אני עושה? הוא מצייר מעגלים שהולכים ומתרחבים, ובכל מעגל יכול להיות משהו אחר. אם תביטו בקפידה כמוני בציור שמאחוריו, תסתכלו כמה בעלי חיים וכמה דברים אתם רואים תוך כדי. בתוך המנדלות ובתוך המעגלים מצורים כל מיני יצורים וסמלים וצמחים ואפילו דברים דמיוניים. תארו לכם להמציא איזה בעל חיים ולשים אותו בתוך המנדלה. אם מישהו ראה את המצגת על יצורי כלאיים, אני ממליצה לראות. אולי ליצור אפילו איזה כמה זיקיתוקים קטנים ככה משולבים בתוך המנדלה. אז עכשיו בואו נעשה תרגיל בהתבוננות. הביטו בתמונה, תתרכזו. זה משרה שלוות נפש. נסו לחשוב ממה היא עשויה. הסתכלו טוב, טוב, טוב. מאיפה הצורות האלה הגיעו? מה זה מזכיר לכם? חישבו על מעגלים אישיים בחיים שלכם. למשל, עונות השנה, ימי הולדת ועוד. אני רק רוצה להגיד משהו מאוד מאוד חשוב. המעגל שלנו, אנחנו גם חיים באיזה סוג של מעגל עצמי. אנחנו במרכז, ומעגלי החיים שלנו הם מסביבנו. מה זאת אומרת? שאני יוצר את המעגל שלי. אני אספר לכם סיפור קצר. אבל לא לצחוק עליי, מבטיחים? יש לי שני אחים מקסימים. וכשהיינו קטנים, לא כל כך הסתדרנו. היינו רבים ומתקוטטים הרבה. אז כדי למצוא נחמה, היו לי חברות טובות שמשחקות איתי והולכות איתי, והן היו המעגל הקרוב אליי. קודם כל אבא ואימא, ואחר כך החברות, ואחר כך האחים המרביצנים שלי. למה? כי הם התקוטטו איתי וזה לא היה נעים. ואחרי זה גם סבא וסבתא והדודים, ואופ, יצרתי לי מעגל. אבל היום המעגל הזה השתנה. היום כבר יש לי ילדים, ואני נשואה, והאחים שלי מאוד מאוד קרובים אליי. לא, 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 אל תדאגו, אנחנו לא מרביצים. אבל אנחנו משתפים אחד את השני, וחוגגים ביחד כל מיני חגים ושבתות, ומבשלים ביחד ונהנים ביחד. אז כן, המעגלים שלי קצת השתנו. ואני בטוחה של גם לכם, חישבו על המעגל הראשון שלכם, או תחשבו על המעגל שאתם זוכרים בגן חובה, ותחשבו על המעגל שאתם נמצאים בה היום. היי, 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 לא להכניס סמארטפונים למעגל, זה לא חבר. זוכרים? בואו נמשיך. יש לנו הרבה מעגלים בטבע. המעגל הראשון שאתם רואים זה מעגל המים. אם אנחנו לוקחים אבן קטנטנה שלכאורה נראה לנו שאין בה בכלל משמעות, זורקים אותה למים, רואים פלופ טיפה, והיא יוצרת אדוות ומעגלים. רואים? כמה אבן קטנה יכולה להשפיע על כל כך הרבה מעגלים חיצוניים. בתמונה האמצעית שאתם רואים, היא נקראת עין הסערה. שימו לב לסערה שמתחוללת סביב, אבל אני אגלה לכם סוד. אם אנחנו נעמוד במרכז הסערה, לא יקרה לנו כלום, אנחנו לא ניפגע. כי המעגל שעוטף אותנו, המרכז, כמו אצל השבלול, כמו במנדלות, הוא החזק ביותר, הוא המרוכז. אבל אם אנחנו נצא צעד אחד קדימה, אנחנו נעוף. אז אנחנו תמיד חייבים לחזור לאמצע. תחשבו, תעשו ניסוי, אבל בזהירות, במרחב פתוח. קחו יד של חברה או חבר, החזיקו חזק. ובקשו מהחבר להסתובב סביבכם, להסתובב מהר, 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 מהר. הסתובבתם? חכו שהוא יהיה ליד קרית או ספה או מזרן, שחררו את היד. ותראו שהחבר נפל. למה? מהעוצמה. ומה קרה לכם? כלום. אבל רק בסביבה בטוחה עם קרית או מזרן. בתמונה השלישית שאנחנו רואים, יש לנו את הסאנפלאואר, פרח השמש, החמנייה. למה קוראים לו פרח השמש? אני אסביר. עכשיו אני אייצג את החמנייה. החמנייה או החמנית מסתכלת תמיד לאן שהשמש לוקחת אותה. עם השמש במזרח, עם השמש במערב, שלי, כן? לא שלכם. היא פונה תמיד לכיוון, אוקיי? חוקרים גילו שהיחס בין הגרעינים והזרעים אחד לשני בכל חמנייה וחמנייה הוא יחס שווה. לא מאמינים לי? צאו לשדה חמניות ותבדקו את זה בעצמכם. זה באמת נכון. האם חמנייה היא סוג של מנדלה? מה אתם חושבים, ילדים? בואו נעבור לאומן הבא. הצלם תמיר שר ארגן בצורה מעגלית את הדימוי המצולם של הילדה. רואים? מה הוא מנסה לומר לנו ביצירה הזאת? ועכשיו, ניסוי. מוכנים? 3, 4, ו. נסו לבהות, להסתכל
במרכז המעגל כפי שאני עושה. ספרו לעצמכם עד 10 בלב, בלב, ואז תזיזו את הראש קרוב יותר אל המסך. מה קרה? מי מספר לי? מצוין! הילדות מתחילות להסתובב ולנוע כאילו הן במעגל. מעניין! איך זה קרה? לצילום הזה קוראים הוא העומד. זה צילום בצבע. שימו לב שהירוק והאדום שאנחנו רואים הם צבעים משלימים. ולמה הוא עשה את זה? אנחנו כבר נגלה. לתמונה הזאת קוראים גם תעתוע ראייה. מה זאת אומרת? העין רואה משהו אחד ומתעתעת בנו. המוח מאבד את זה ורואה כאילו תזוזה. עכשיו אפילו שאני מסתכלת ומגניבה מבט, אני שוב רואה את הילדות זזות. או הילדים זזים. איזה משחק זה מזכיר לכם? בואו נראה מי עונה לי. יפה מאוד, דומינו. אם אנחנו נעשה חיילים של דומינו בצורה ספירלית, ואנחנו נפיל אחד, מה יקרה? כולם יפלו אחד אחרי השני. טיק, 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 טיק. לכן קוראים לזה דומינו. התמר, סליחה, האומן תמיר שר גוזר צילומי ילדים מתוך אלבום ילדותו. אולי הוא אפילו קודם מנציח אותם ורק אז עושה את זה כדי שישאר לו זיכרונות מהילדות. הוא משתמש בצילומים הגזורים ומשכפל אחד ואחד ואחד. גוזר ומדביק אותם בסביבה חדשה. כך נוצר לדימוי המצולם הקשר החדש שמנותק מהזיכרון הראשוני. אני אתן לכם דוגמה. אם ילדה עומדת, אוקיי, בצילום של תמיר שר, צילום ילדות, ילדה עומדת ומשחקת במגרש המשחקים. מה שהוא עושה הוא גוזר אותה, משכפל אותה, מוציא אותה ממגרש המשחקים ובונה לה אווירה אחרת. אוקיי? בונה לה משהו אחר. וכן, זה גם סוג של קולאז', אפשר, נכון? מישהו אמר קולאז', זוכרים את הטכניקה של לגזור ולהדביק? בדיוק. אוקיי? אז כשאתם מסתכלים ביצירה של האומן, של תמיר שר, מה היא אומרת לכם היצירה הזאת? איזה תחושה אתם רואים? מה זה מעביר בכם? ומדוע לדעתכם הוא מציב את הדמויות במעגל? יש לזה איזה משהו מסוים? תחשבו, אם הוא היה שם את הדמויות אחת אחרי השנייה, בטורים, האם זה גם היה זז? מי אומר שכן? מי אומר שלא? רק אם תנסו זאת בעצמכם אתם תדעו. אופ, סליחה. אנחנו מדברים עכשיו על האומנית מרב שין בן אלון. מרב שין בן אלון מאוד אוהבת לשמוע סיפורים מאחרים. אוספת לסיפורים ואוגרת בתוך המוח שלה וגם אוהבת ליצור סיפורים חדשים. כולכם אוהבים להמציא סיפורים, אני בטוחה. היא משתמשת בהרבה צורות מעגליות בעבודה שלה. תסתכלו על הדמויות בתוך העיגולים. מה אתם רואים? אולי זאת ילדה, מה נפתח מהברז? יש כאן גם ילדה מוסתרת. היא משלבת רישום בעיפרון עם חוטים וצבעים. נכון, אמרתי מילה, רישום. לא, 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 היא לא רושמת. היא כן רושמת, אבל היא לא רושמת. רגע, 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 בואו נעשה סדר. היא רושמת ציורים. שיטת הרישום הייתה שיטה מאוד מאוד נפוצה, טכניקה, אפילו אצל האומנים הגדולים לאונרדו דה וינצ'י ומיכלנג'לו. רק שאז התייחסו לזה כסקיצה. מה זה סקיצה? אוקיי, סקיצה זה הכנה לציור או לפיסול. קודם היו רושמים, ואז היו עושים על זה את הציור. היום, מרוב שהרישום תפס תאוצה מאוד גדולה בעולם, יש מוזיאונים שמעלים תערוכות רק של רישום. במה רושמים? אפרונות, פחם. היום גם התחילו להכניס אפרונות צבעוניים וגם הנייר אריזה חום ולא רק על ניירות לבנים. אתם יכולים לנסות בבית לעשות רישום. לקחת צבע עיפרון לבן או פנדה לבנה ולעשות את זה על בריסטול שחור. נכון שזה מעניין? העבודות של מרב שין בן אלון מעוררות חשיבה על נושאים חברתיים ונשיים. ליצירה הזאת היא קראה שחור לבן על אדום בשנת 2017. וזה מיטב בהשראת הספר נורי קוסן, הילדה מיפן. וואו, זה ספר מקסים וישן שאני הייתי ילדה, לא יכולתי לטוס לחוץ לארץ. ההורים שלי היו קונים לי ספרים על כל מיני ילדים בעולם. כן, כן, זה ספר בשחור לבן, וכך למדתי על נורי קוסן, הילדה מיפן. אם תמצאו את זה בארכיון של הספרים, אתם תמצאו שזה ספר ודאי מאוד מאוד משעשע. נכון שהיום אתם יכולים להיכנס לגוגל ולכתוב יפן או לגוגל ארת' וממש לטייל ביפן. אבל לי ולהורים שלכם לא הייתה את האפשרות הזאת. יאללה, בואו נמשיך. סליחה. אז מרב שין בן אלון מותחת חוטים אדומים על מסמרים במעגלים ומגלגלת בתוכם וגוללת ציפורים.
אז הנה משימה ראשונה, זוכרים שביקשנו דף ועת? מצוין, או עיפרון. אז המשימה הראשונה, בהשראה של מירב שין בן אלון, לכתוב סיפורים בתוך מעגלים שתיצרו, מכל מיני דברים. למי שקשה לצייר מעגל, יש כלי מאוד מיוחד שנקרא מחוגה. מה זה מחוגה? זה כלי שמורכב משני ברזלים, ויש לנו למעלה חתיכת פלסטיק, וחלק מגיעים עם חוט וחלק לא. אז יש לנו מוט ומחט, ובצד השני יש לנו מקום להלביש את העיפרון. ואז אנחנו שמים את המוט באמצע, עושים סיבוב, אבל אתם כבר ילדים גדולים ומכירים, וככל שפותחים יותר רחב, המעגל נהיה גדול יותר, ויותר צר, המעגל קטן יותר. אז מי שקשה לו לצייר מעגל, ויכול גם לקחת ספל או כוס או כל חפץ עגול, ליצירה של מירב בן שין, סליחה, של מירב שין בן אלון, קוראים, אולי תספיקי לראות אותו. זה הצבה של שני לוחות של חוטים ומסמרים, וגם טוש. שמתם לב על השילוב? מצוין, חבר'ה. יש כאן עבודות של תלמידים, אבל אני מבקשת מראש, למי שיש דיקטים ומסמרים בבית, לא לדפוק לבד, כי פטיש על מסמר ביד מאוד מאוד כואב. אפשר לבקש מההורים שיעזרו לכם. אז מה נעשה? יש כאן מסמרים מאוד מאוד עבים, אוקיי? כמו צינורות, דפקו אותם בצורה של מעגל, כמובן, כמובן לסרטט מעגל לפני, ומשכו חוטים. כאן הילדה הקטנה משתעשת, אתם רואים? זה לא רק לגדולים, גם לקטנים. משתעשת עם חוטי צמר בין שני מעגלים, סליחה. למי שאין דיקט בבית ואין לו את האפשרות לעשות את זה, אז אני אתן לכם אפשרות אחרת. רושמים את המשימה, סליחה, כותבים, רושמים, רישום, הבנתם את הבדיחה? לוקחים קלקר שמגיע ירקות מהסופר או בשרים או עופות, אוקיי? רוחצים את זה היטב, היטב, היטב כדי להוציא את כל החיידקים, ולוקחים פושפינס. מה זה פושפינס? סיכות קטנות. אוקיי? אפשר גם על קרטון למי שאין בבית, את המגשים. תודה רבה למוטי הצלם שהזכיר לי את הקרטון. כן, כן, מוטי הצלם מצלם אותי. ואז מותחים את החוט סביב. אז נוצר לנו מעגל בפושפינס, אוקיי? וחוט סביב. גם פעילות מאוד קלה, אבל הפושפינס הם קצת עוקצים, אז תיזהרו, לא לבד. האומנית שלנו עכשיו היא נורי אבידב. היא גרה בקרמל, ליד חיפה יפהפייה, ומטיילת המון המון המון. היא לקחה חומרים מהטבע ויצרה את המנדלה הנפלאה הזאת. אז מי ששם לב חדי עין יראו שהיא עשתה קן של ציפור מעץ ונוצות. מ-2009. כתוב קוטר 120, אני רק מזכירה לכם שקוטר היא מידה של מעגל. אוקיי? ככה אנחנו מודדים מעגל. נסו לחשוב, אילו חומרים אחרים אפשר לשלב ולעשות יצירות כאלה. אז הצלחתם לזהות, וכמובן שגם כתוב, וכאן אני משתמשת בעץ ענפים ובטון. בטון, כן, כן, החומר שיוצא מהמערבל בטון, זה מלט, אוקיי, חול, למעשה שמעורבב עם מים. וכשהוא יצוק, אפשר לבנות איתו בניינים, והנה, נורי אבידב משתמשת בו ליצוק את התבנית שלה. תראו איזה יופי, כמה יפה המעגל. צדוק בן דוד, אומן נפלא ומופלא, ישראלי. אבל הוא לא גר בארץ, לא נורא, אנחנו נהנים מהיצירות שלו, כשהוא בא לביקור אנחנו נשמח. צדוק בן דוד מקשר בין הטבע המופלא שיש לנו למעגל החיים. הוא מאוד אוהב את הטבע וזאת השראה הכי גדולה שלו. מעגל שבדרך כלל לא רואים הוא מעגל המופלא של החיים, שבו מתרחשים כל השינויים, מחזורנות השנה, חיי בני אדם, היצורים והצמחים. זוכרים שעשית את הדוגמה עם אני ועצמי? זה גם קשור למעגל החיים. בפסלים שלו מחוברים מעגלי החיים והעצים ביחד. תסתכלו על היצירה שהוא בנה. אני רק רוצה להגיד שצדוק בן דוד משתמש במתכת עם חיתוכי לייזר. וואו, איזה קשה זה ליצור את זה. ענפים מאוד מאוד מדויקים. ביצירה הזאת, האם אתה מדבר אליי? מי מדבר למי? בואו נחשוב רגע. שני פיגורות, פיגורה זה צורה של אנשים, אבל מה יש להם בפנים? ענפים. האם זה כמו העורקים והורידים שיש לנו בגוף? ומי מדבר למי? האם האדם מדבר לעץ? העץ מדבר אל האדם? אולי? אני לא יודעת. אולי הענפים מדברים בינם לבין עצמם? איזה תובנה. איזה... אנחנו חייבים לחשוב על זה, שכל אחד ימצא לו את הסיפור.
אני רק רוצה להגיד שהפסלים של שדות בן דוד הם ענקים, או כמו שהילדים שלי אומרים, ענקיסטים. הם לא בגודל של בן אדם. אופס. והנה יצירה נוספת. מוכנים? מצוין. אז לוקחים קרטון או נייר וגוזרים ממנו פיגורה, זוכרים פיגורה? תבנית צורה של איש קטנטן. אחרי שגזרנו אחד, נוכל לייצר שבלונה, יש לנו את האיש הקטן זה שבלונה, ולהעתיק אותה מספר פעמים על הקרטון או על הבריסטול. ואז ניקח את כל המגנטים שיש לנו על המקרר, לא מהחתונה של הדוד והדודה, שהייתה בחיפה ונרדמנו באמצע. ממש לא. ניקח את המגנטים של כל מיני פיצות או כל מיני חנויות שאנחנו כבר לא צריכים, כי יש להורים את זה בסמארטפון בחיוג המהיר. נניח עליהם את המגנט, רק תשימו לב שאתם מדביקים בצד הטוב, כי אני פעם אחת הדבקתי בצד הלא טוב, ואז הכל נפל לי מהקיר. נגזור המון המון אנשים קטנים, נצמיד את המגנטים וניצור צורה של איש גדול, או על המקרר בבית, או על הדלת. וכן, כן, הנה גם מוטי אומר, אפשר על דלת הכניסה ולא על המקרר. סליחה, מוטי הצלם, אנחנו מתנצלים שהרסנו את המקרר. השארנו לו טביעות אצבעות. האומן אורי גרשט, אומן מדהים. הוא יוצר במדיום הווידאו, באנגלית, וידאו ארט. ארט אומנות, זוכרים. בעבודה הזאת הוא מתאר טבע דומם של פירות וירקות, ופתאום... לא, אני לא מגלה. לא עושה ספוילר. הטבע הוא לא כל כך דומם, כפי שמקובל לחשוב. לפני שאנחנו צופים בסרטון, תדמיינו לכם קערה של פירות עם רקע... רקע... דרמטי, יפה וחשוך, ופתאום משהו מתרחש. מוכנים? 3, 2, 1... בפעם הראשונה שראיתי את הסרטון הזה, וואו, איך נבהלתי מהפיצוץ של הרימון. זה היה כמו, הסתכלתי וזה היה כל כך יפה, וטבע דומם ופתאום, בום! וואו! וכל הרימון התפזר חלקים, חלקים, חלקים. נכון שזה היה מגניב? אתם יכולים לראות עוד עבודות שלו. עכשיו, עוד משימה. רושמים? כותבים? רושמים? מה שאתם בוחרים. כתבו את המשימה הבאה. ניתן לצייר או לצלם צמח או פרי אחר בתהליך. נכון שאפשר לשתול משהו באדמה, איזה זרעון, ולראות אותו נובט. או לקחת אבוקדו, גלעין של אבוקדו, שמאוד טעים בעונה הזאת עכשיו, ואיך מצליחים להנביט אותו? אז אני אספר לכם. שוטפים את הגלעין של האבוקדו, מסירים את הקליפה, ושמים את הקיסמים, אוקיי? בצדדים. מניחים כאשר הצד של השורשים פונה כלפי מטה, והצד השני שאמור לנבוט כלפי מעלה. אל תנסו את זה הפוך, זה לא עובד, ניסיתי. מה שהאבוקדו זקוק זה קצת שמש, שיהיה לו אור, ומים מלמטה. אחר כך תוכלו לצלם את התהליך, או אפילו לצייר. זה יצא כל כך יפה. אופס, סליחה, מה קורה לי היום? אז בואו ניצור בהשראת של אורי גרשט. כותבים את המשימה? אתם איתי? מצוין. חישבו על פרי כלשהו שאתם אוהבים. בננה, תפוח, רימון, ענבים, אני אגלה לכם סוד, אבל הסוד מייצר ריח לא נעים. פירות הדר הם הכי טובים. אבל כשפותחים את הדלת, פתאום יש ריח של תפוח זרקוב נוראי. אז ציירו אותם שהם בשיא היופי, כאילו כתבתם אותם מהעץ או מהשיח ובשלותם, ונסו להמחיש באמצעות הצבעים והקווים כמה הפירות מושלמים. כמובן שקודם כל נעבוד על טכניקת הרישום, ואחר כך נצבע. וצבעי פרון, צבעי פנדה, ותתייחסו לאור והצל, לא לשכוח. עכשיו ציירו את הפירות בסדרה של ציורים כשהם הולכים ונרכבים. קצת דוחה? לא. אומנות. אין דבר כזה שהוא דוחה. והנה לנו מעגל חיים. מתחיל מזרע קטן, הופך לפרי, ואז נרכב, נרכב, נרכב. ומתחיל חיים חדשים. זה הטבע, ילדים. יצירה נוספת. מי עוקב אחריי?
מושלם, כפיים לעצמכם, כל הכבוד. אז נתנצל ביצירת מנדלה, זוכרים, מעגל מקודש, מחומרים שונים שבהם כל החלקים מתייחסים זה לזה ויוצרים יחד מעגל של שלמות. מה שאנחנו רואים בתמונה נראה כמו פיצה. לא, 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 לא באמת פיצה, אל תאכלו. החלוקה של העיגול לכמה משולשים ישר עורר לנו בדמיון. שימו לב שהם יצרו מנדלה משפחתית. לכל אחד יש את אותם חלקים וכולם יוצרים את אותו דבר. כך שאם נוציא חלק מהמשולש, כל אחד יקבל חלק זהה. יכולים לעשות את זה יחד? יאללה, גייסו את המשפחה סביב השולחן. ואם אין לכם לוח עגול, תוכלו לצייר על בריסטול וכמובן לגזור. פשוט מאוד. אז עכשיו אנחנו בחיפושים אחרי חומרי יצירה. למי שיש חצר, או יכול לרדת ל-100 מטר הקרובים מסביב לבית, יכול למצוא כל מיני חומרים. סוד, כל חומר יכול ליצור מעגל. ענפים, נוצות, עלים, חול, אבנים. רק אל תכניסו הרבה חול הביתה שההורים לא יחסו עליכם. ואילו יכולים להיות חומרים אחרים בסביבה הקרובה, אני מצאתי ענפים, מצאתי עלים, מצאתי פרחים. אופס, גיליתי. תכף אני אראה לכם יצירה שעשיתי. אז יש לנו כאן מנדלה. מנדלה שלדעתי מורכבת מעלי כותרת של אמנון ותמר, ואולי גם כובע הנזיר, שדרך אגב כובע הנזיר גם מאוד מאוד טעים לאכול בסלט. מה אנחנו צריכים ילדים? דף לבן או צבעוני, מספריים, דבק, או נוצות, או חרוזים, פונפונים, כפתורים, מכסים, עטים, טושים שאתם לא צריכים, חוטים, מדבקות, גלילי נייר טואלט, או שאתם מעדיפים חומרים שמצויים בטבע, כמו שאני עשיתי. אבל רק דברים שמותר לקטוף, לא לקטוף פרח מוגן. אסור. זוכרים? ענפים, עלים בגוונים שונים, זרעים ותרמילים של, אולי של עצי חרובים ליד ביתכם, אדמה, חול, זרתים, בלוטים, ספלולים. מכירים ספלול? איזה אלופים! צדפים שאספתם בחוף הים, ויאללה, 3-4 לעבודה. אז אוספים הכל ומכינים מראש כמה סוגים. תכף אני אראה לכם מה אני עשיתי. כל החומרים מהטבע, או חומרים שאתם בוחרים, כל מיני פונפונים ופפיונים וטושים ו... אוקיי? ממיינים כל חומר לכלי נפרד, שיהיה לנו יותר נוח לעבוד, בוחרים שטח עבודה. והמנדלה מתחילה מהמרכז. כמובן שהמרכז הוא החזק ביותר ומפיץ את רוח החיים להכל. כמו באבן שזרקנו למים, כמו במעגל שלנו. לא לשכוח. כלפי חוץ בצורה סימטרית. עכשיו תקשיבו, לי מאוד קשה לעשות את הדברים האלה. אז מה שאני עושה, אני לוקחת או מחוגה, או כל מיני כלים קטנים, ואני מציירת לי מעגלים. אוקיי? מוחקת, ועל המעגלים אני פשוט מניחה, ואז זה נראה פשוט סימטרי. אז או מנדלה אישית, או מנדלה ענקית. זוכרים איך הילדים שלי אומרים? מעולה, ענקיסטית. אני ממליצה לכם לקחת או מצלמה, או בסמארטפונים שלכם או של ההורים, ולצלם את זה. מאחר והחומרים מתקלים, או שפשוט מפנים את החומרים לטובת משהו אחר. מאוד חשוב משטח העבודה. אני אישית אוהבת לעבוד על השולחן בפינת האוכל, מצלמת ואז עורכת את השולחן. זה יכולה להיות פעילות מתמשכת שחוזרים עליה. זאת אומרת שאם בחרתי על שולחן האוכל, אני לא יכולה לעשות את זה. אבל אם אני עושה את זה בחדר העבודה שלי, זה יכול להישאר על השולחן. בואו אני אספר לכם סיפור קצר לפני שאנחנו מתחילים ואני מתחילה להסביר. על השולחן שאתם רואים, פרסתי מפה לבנה יפה. צילמתי והכנתי את כל החומרים. פרסתי את המפה, ואז פתאום אני רואה בצילום, אוי ואבוי, המפה נקומטת. זה נראה פשוט נורא. אז מה שעשיתי, יצרתי מההתחלה. חבל על הבזבוז זמן. עוד טיפ קטן, הפרחים לא תמיד נדבקים בצורה שאנחנו רוצים. אנחנו צריכים לגזור אותם, וחלקם גם מתפזרים. אז מה שאנחנו עושים, גוזרים במקום מסוים, אלא אם כן אתם רוצים כמוני לגזור את העלי כותרת, ואת כל הפרחים הקטנים והניצנים, סוד, תעשו את זה גם, מדביקים בפלסטלינה. למה? כדי שזה יהיה יציב יותר. אז הנה סידרתי לי, אתם רואים את הליליה השושן הצחור. מזהים את הצהוב? כן, כן, זה הסלרי בעציץ או הקרפס שהתייבש. לא לקטוף מהצהוב לליל הסדר. יש לנו שם עלי זית, פרח הלימון. ואז לפי שלבים, באמצע שמתי את פרח הלימון שהוא המרכז, ואם אתם רואים שהוא עומד ככה יפה, גיליתי, זה בזכות הפלסטלינה. ואז תלשתי את עלי הסלרי, אפשר גם לגזור כי הם לא כולם נראים אותו הדבר. שמתי מסביב
פרח של קקטוס שגם הוא מודבק בפלסטלינה, ואז גזרתי את העלים של השושן הצחור ושמתי את עלי הזית, רואים? אחד הפוך, אחד כך, וכך וכך המשכתי. את זה לא עשיתי עם עיגולים, את זה עשיתי מהראש. תסתכלו כמה יפה זה יצא. תודה, תודה, נכון, זה יפה, זה מקסים, אני מאוד אהבתי. תודה, תודה רבה למוטי הצלם שמוחא לי כפיים. יש, מגיע לי, עבדתי על זה מאוד קשה. רואים? וכך יצרתי מנדלה. אני אגלה לכם סוד, גם הבת שלי ראתה ומאוד התלהבה, ומהר הלכה לחדר שלה ועשתה אחת על הפרקט. כאן אני מביאה לכם דוגמאות של כל מיני תלמידים וילדים שעשו. תראו איזה יופי. זוכרים? לא לקטוף, לא לקטוף פרחים מוגנים. לפרח הסגול המקסים הזה קוראים בוגונביליה, והוא נמצא בכל הארץ. תוכלו גם לראות אותו בכל מיני צבעים. ותראו איזה יופי מה מקיף את המעגל הגדול, בתמונה בצד שמאל, הרגליים של הילדים. אני רואה פה גם רגל של ילדה יחפה. איזה יופי. ילדים, לפני סיום, אני רק רוצה להגיד שליצור מנדלה מאוד משקיט, מאוד מרגיע, עושה לנו שקט, שקט, שקט פנימי, סליחה. תנסו, גם עם האחים הקטנים, גם עם האחים הגדולים, אפילו תיתנו לסבא ולסבתא לעשות מנדלות. מאוד מאוד מרגיע מכל מיני חומרים. אז אני מקווה שנהנתם במשדר שלנו, המשדר המקסים והיפה. צפו בעוד משדרים אחרים, שיהיה לכם יום מקסים, מאחלת לכם כנרת דויץ' וכל צוות המורים הנפלא במתח. רגע, לא לשכוח את מוטי הצלם המקסים שלנו. תודה רבה מוטי, להתראות ילדים.